De novo, Marco. Encosta e senta, sentou. Isso. Boa. Já me está tirando. Open gun. A direita está para o YouTube. Dormindo uma calça, Marco. Dormindo uma calça, Marco. Essa é a sua pena que você está. Agora é ruim, serve. Dormindo na calça do lado de cá, Marco. Mais chama. Olha. Ich sehe da mal. Ich sehe da gerade was von John. Nee, John. Jury, John. Und ich habe auch so ein bisschen. Ich bin so ein bisschen. Ich bin so ein bisschen. זה הוא משחרר את הגארד לפני שעוברים, הוא כאילו עושה את זה בתנאים שלו, באמת עושה את זה. חגורות שחורות, אז מה אני אעשה? אני אמור לצלם את השחורות החומות והשחורות. Black belt, we have to do this. Tranquilo, Macoto. Cinco minutos, Macoto. Faltam três. Tá tranquilo. להפסיד, הוא הולך להפסיד, כי אין לו נקודה. אבי, אבי, מה קורה? אבי, אף אחד לא נקודה. אה, כן, קודם. תשע לבאס. נו פסה, איסו, הרבית זה הרגע. זו דוגמה קלאסית של טכניקה לעומת כוח. מה קורה? מי הגוארד, לא אימבש, לא דיוק, מי הגוארד, לא אימבש. איזה, הוא גם עייף. מה הוא עושה? עייף.
קשה לו לסגור את החגורה, אם נקרא לסגור את החגורה. כדי לסמן, שידעו, תראה יש לו על היד צהוב, שמרים את היד זה בשביל חגורה צהובה כדי לנקודות. עומר לא יגיע, דיברתי איתו. לא, אני יודע. הוא גם פצוע בו, הוא מוקד בכלל. Hi.